כוכבי הג'ודו של ישראל מתאמנים ביפן במחנה אימונים מיוחד. במהלך האימונים הגיעו קבוצות פרו-פלסטיניות והתאמתו איתם. הג'ודוקות שלנו לא השפילו מבט. כך זה נשמע. הנה דברים שפרסם מוקדם יותר היום סגי מוקי. שוח פה ביפן, אני אחרי אימון בוקר מתיש, עשרה קרבות. אחרי האימון אני הולך לאכול ופשוט מוצא את עצמי בדרך לאוכל, נמצא בהפגנה של פרו חמאס. פשוט ניסיתי להסביר, להילחם על האמת, להילחם בשביל מדינת ישראל. פשוט חטפו לי את החליפה. פשוט חטפו לי אותה, לקחו אותה, ברחו, לא הבנתי איפה החליפה שלי. אבל אני אמשיך לעמוד ולייצג את מדינת ישראל, כי אין לנו ארץ אחרת. כעת מטוקיו מצטרף אלינו הג'ודוקה פיטר פלצ'ק. שלום, שלום פיטר. מה שלומך פיטר? הייתה הרוב טוב, ברוך השם, אנחנו פה במחנה אימונים אולימפי, מתכוננים לכל התחרויות הבאות וכמובן גם למשחקים בפריז. אבל היום הייתה תקרית פחות נעימה, כזו שלא מצפים אליה בטוקיו. הפגנה פרו-פלסטינית, המון דגלים, המון המון אנשים, המון יפנים שבכלל לא מודעים לכל האירוע, מדקלמים כל מיני משפטים שהם למדו בעל פה, וזה פשוט נראה כאילו אפילו מישהו ששלם להם כסף להיות שם. זה עד כדי כך הזוי. וביניהם גם כמה מאגרים. לא נעים, לא נעים בכלל. מה הם צעקו? כמובן, Free Palestine וכל הפתגמים וכל המשפטים שאנחנו מכירים כבר מהתקופה האחרונה. לא נשארנו אדישים למצב. קודם כל, הייתי עם רמקול כזה, עשיתי אווירה לכל הנבחרת לפני הדבר הזה, והיה לי שירים ששמתי, ואז בדרך לשם אמרתי, נשים את התקווה, נשיר קודם כל את התקווה, כולם ביחד כנבחרת. וזה הדבר הראשון שעשיתי. הדבר הזה גרר כמובן תגובה לא נעימה מהצד שלהם. חבר'ה, כל מיני אנשים התחילו לדחוף אותי מאחורה, מקדימה, ואחד אפילו בא עם המגפון לתוך הפרצוף שלי וממש צעק עם המגפון. אני חושב שזה אחד הרגעים ששמרתי על קור רוח ואיפוק, בין הרגעים הכי כאילו שככה היה בא לי להתפרץ ולהתפוצץ, אבל הצלחתי לשמור על איפוק וקור רוח. כל הכבוד פיטר, בוא נראה מה היה שם. פשוט, עמדתם מולם בגבורה, כן, מה היה עם סגי מוקי? בתוך כל ההמולה הזאת, אני קודם כל הוצאתי חליפת ג'ודו, ורציתי להראות להם את דגל ישראל, ולהצדיע על הדגל, ולהראות ככה את העוצמה של העם שלנו, אז על החליפה שלי יש את השם שלי בענק, את הפאץ', ועכשיו ראיתי, מתחילים לתאג אותי בטוויטר, כל מיני רשתות יפניות, ורשתות פרו-פלסטיניות, ולעשות שיימינג עם השם שלי, ובתוך כל ההמולה הזאת גם מישהו לקח לסגי את המכנסיים והוא לא מצא אותם. באמת באמת מקרה לא נעים, מביש. אתה לא מצפה לדבר כזה בתוך טוקיו. אנחנו מכירים את התרבות היפנית, אנחנו מכירים את יפן כל כך טוב, באמת, כאילו אנחנו מסתובבים כאן, אנחנו מכירים את טוקיו כמו את כף ידינו, ואתה לא מצפה, הדבר האחרון שאתה מצפה זה הדבר הזה. זה פשוט היה הזוי, והכי חשוב לדעתי שפשוט נלחמנו על שלנו, לא נתנו להם להוריד את רוחנו, ואני חייב לספר לך לא התכוונו להישאר אדישים לדבר הזה, כאילו ראינו את זה מרחוק ויכולנו לבחור לסובב את הפנים שלנו וללכת לכיוון אחר. אז בחרנו שלא. לא פוחד פיטר? אני מודע לסכנות ואני מודע לחששות, והמשפחה שלי ישר שלחה לי הודעות אם הכל בסדר, והרגעתי את כולם כמובן. אני כן מודע לכל הדברים האלה, אבל עדיין הרצון שלי לייצג את העם שלי בכל נקודה בעולם, גם על המזרן התחרותי וגם מחוץ למזרן, בהסברה כזו או אחרת, וזה גובר על הכל. ובאמת אם אני מצליח אפילו בקצת, בן אדם אחד, אני מצליח מחוץ לארץ לשכנע ולהסתכל על הדברים בצורה אחרת. אני חושב שעשיתי את המלאכה שלי והצלחתי לעשות את זה שם בהפגנה. מצאתי מישהו שכן רצה שיח פתוח,
לקח אותי הצידה, הרחק מהמגפונים, והצלחנו לדבר. הצלחנו לדבר, אני חושב שהצלחתי אפילו להשפיע עליו קצת. אלוף, גם על המזרון, גם מחוץ לו, כל הכבוד, גאים בך, ותודה רבה, פיטר. תודה רבה, יאללה, תודה, יאללה יקרה, תודה. להתראות. תראה, זה מגיע לטוקיו. משהו, מדהים, מפחיד. ואני לא מוציא מכלל אפשרות שהמפגינים מקבלים כסף. כן, הוא אמר, זה... מכיר את המערכת, אתה לא מוציא מכלל אפשרות, אתה מכיר את המערכת הזו, היא מאוד מאוד משומנת, היא יושבת בעצם ממפה עולמית, והיכן שיש משלחת ישראלית רשמית, בין אם בספורט או אולימפיאדה וכחלה, הדברים האלה יהיו מוכנים מראש, צריך להבין שמעכשיו ואילך... והמוקד שלה... זה חלק מהעניין שילווה אותנו. מקבלים מידע, כמו שאתה יודע איפה נמצאים כל מיני, ואתה מקבל מידע ללכת לפעול נגדם, זה ממש... כן. המוקד שלה זה קטר. קטר היא אחד ממנופי הצמיחה הכי גדולים של האחים המוסלמים בעולם. הם כבשו את אירופה, הם לפני כיבוש ארצות הברית, ואנחנו צריכים להבין שבגלל זה הם לא יכולים להיות המתווך שלנו מול החמאס. טוב. מישהו רוצה להתייחס? אגב, יש לי הערה שאמרת שהמידע הפייק הזה שראינו וזה מחולחל ואנשים צופים ובסוף זה משפיע, אז אני פיתחתי פטנט, עוד לא רשמתי אותו, אבל לא להקשיב לחדשות רעות. פשוט כל פעם שאתה רואה משהו רע, דלג הלאה. לא להקשיב, הרע יבוא לבד. לכן, רק, אל תקשיב. אבל הנה, עכשיו אנחנו מדברים על דבר קשה של אנטישמיות. זה דבר טוב. זה דבר טוב? כן, אני רואה איך הם מתמודדים. לוחמים, גיבורים. תמיד תסתכל על הטוב. כל הכבוד, סיבוני. Always look at the bright side of life. תקבל להסתכל על ה... בטח. כן, על הזווית היפה, כן. גם אני רואה את זה כעצמה. ככה. גיבורים. רק טוב, רק טוב יעשה טוב. גיבורים. טוב?